נתתי גז, תורתי לאשתי את הראש. והכדורים, לראות את הבנות שלנו מול העיניים. השבעה באוקטובר, מה היסטורי. נכנסנו בשעה 6 למסיבה. כשחנינו, נתנאל יצא מהאוטו, ופשוט היה שם קרטון חלב, והוא הניח אותו על האוטו. וצחקנו על זה איזה 3 דקות, כי בדרך כלל אנחנו באמת יוצאים, מחפשים את הרכב איזה 30 דקות. נכנסנו למסיבה, כולם היו בעי, רקדו, שמחו. בשעה 6:28 התחילו עירותים. התפטר, צבע אדום! פתאום משהו נכנס ברואי, הוא מסתכל לי בעיניים, הוא אומר לי, מה מקשר עין, איתי? רצים עד האוטו. אני לא יודע אם זה הסרטון האחרון של שתינו, מאמי, אבל אם כן... הוא אמרתי יופי, קרטון חלב, הגענו. מחכים לאשר ונתנאל, הם באו בריצה, נכנסו לאוטו. אשתי אמרה לי, הווייז מראה להתפרסס. כיוון בארי, שדרות. ואיך שהיא אמרה את זה, כל 5 רכבים התפרססו במקום. וכשראיתי את זה, עדיין מישהו אמר לי להמשיך פשוט ישר. אשתי מצד ימין של הכביש, רואה חיילים, עומדים. וכשאני הסתכלתי, ראיתי את הסרטים הירוקים שלהם קשורים. ונתי צועק מאחורה, רואי, תן גז, מחבלים יורים עלינו. כיוונו לעברנו את הנשקים, נתתי גז, תורתי לאשתי את הראש מתחת לתא כפפות, והורדתי לעצמי את הראש. הוא הוריד לי את הראש למטה, זה הדבר היחיד שחשבתי עליו, ואמרתי, בורא עולם, בבקשה, תביא אותנו למנות שלנו. כל הכדורים פשוט שרקו. והכדורים פשוט פספסו אותנו, שרקו מעלינו. ואני צועקת, ורואי צועק, שמה ישראל, כל כך חזק, ואני לא יודע בכלל מאיפה המשפט הזה יצא לי. אני מורידה את הראש, ואני רואה רק את שתי הבנות שלנו מול העיניים. רואי, תוך כדי בשביל לראות לאן הוא נוסע, הוא מרים את הראש. כשהרמתי את הראש, הסתכלתי במראה, ראיתי אותם שהם פונים לכיוון המסיבה. התקשרתי לאחי. בערך קרוב ל-20 דקות חיפשתי את המפתחות, הלכתי, חזרתי, הלכתי, חזרתי, הלכתי. עידן, תעזוב את המפתחות, חוליה של מחבלים ריססו אותנו עכשיו, תעופו משם, הם בדרך אליכם. בשלב הזה חיפשתי שוטרים להגיד להם, רצתי אליהם, אמרתי להם, ירו על אחי עכשיו 2 טנדרים, מפוצצים מחבלים, והוא אמר לי שהם בדרך לפה. השוטר אמר לי, תירגע, אתה רוצה מים? השוטרת שהייתה לידו אמרה לי, חמוד, אתה בסטרס, תירגע. אמרתי להם, תקשיבו לי טוב, אני לא על סמים ואני לא על שום דבר. עוד שנייה מגיעים לפה טנדרים שמרססים אותם. אחרי כמה שניות כבר היה ירי. אנחנו ממשיכים לנסוע, בהמשך הדרך יש בסיס, בסיס אורים. לעצור? אבל לא, משהו מנע מאיתנו לעצור. מחוץ לשטח ראיתי חבר שצעק לי, עידן, בוא תעלה איתי לרכב. אמרתי לו, עמית, סע, תברח, אני... וכדורים, ונופלים פתאום, ולא יודעים אם לקום בחזרה, רק פשוט להסתתר ולהינצל משם. וזה קרה אחרי 5 שעות שהיינו שם. בשלב הזה, רכב עבר בדיוק מאיפה שהתחבנו, ופשוט כל מי שהיה איתנו נכנס באוטו. מחוץ לשטח היה הכי קשה. מלא רכבים, רכבים מחוררים. הרכב שהייתי צריך לעלות איתו באוטו, שהוא קרא לי. כל 5 כמעט לא איתנו, רק אחד ניצל משם. מי שניצל משם זה רק בורא עולם הציל אותם באותו יום, לא אף אחד אחר. שמר עלינו. צריכים להודות לו כל כך ולקבל על עצמנו משהו, אז קיבלנו את השבת המלכה. אז אני גם לקחתי על עצמי שבת, אני כבר 5 שבתות. שומר, משתדל לשמור את כל השבת, כמו שצריך. לקחתי על עצמי כיסוי ראש בשבת. ציצית, ברוך השם. ואנחנו מתחזקים, בזכות מה שקרה. קיבלנו על עצמנו את התארה. תפילין כל יום, ברוך השם. רק להאמין ולהתחזק, ונס גלוי פשוט.